שלום לכם וברוכים הבאים לערוץ טוב, הערוץ העצמאי היחיד בימין, הערוץ שלא נשען על הכסף שלכם כמו התאגיד ואין לו טייקונים מטורפים מאחור, הערוץ שלכם, הפה שלכם, העיניים שלכם, הבשורה שלכם, המסרים שלכם ואם אפשר גם הארנק שלכם. אנחנו צריכים אתכם כדי להתקיים, יש קישור מתחת לנגן, תתמכו בנו, תעזרו לנו כדי שנוכל להמשיך להעניק לכם את כל הטוב הזה. בואו נדבר רגע על גיוס חרדים. הסוגיה הזו הפכה בעקבות הדרך שבה מתפתחת מלחמת חרבות ברזל מכלי ניגוח של השמאל החילוני בציבור החרדי, אגב תקיעת ריז בין הימין לבין החרדים, לסוגיה אמיתית, בוערת. צריך חיילים ואין אותם, ורבים גם החרדים שמפנים לפתע אוזן קשבת אל הטיעונים הללו, וכדי לנסות לנהל את הדיון הזה ממקום בוגר, מכבד ואוהב, נמצא איתנו אבי רבינה מכל חי, שלום. שלום וברכה. אז לפני שניגש לדיון עצמו, כמקובל אצלנו בערוץ טוב, כמה מילים לנותן החסות. תחשבו טוב מה יקרה אם מחר בבוקר ערוץ טוב יפסיק להתקיים. ערוץ שאומר אמת, אומר אמת על ביטחון המדינה, לא חושש להגיד אותה, זה הערוץ הזה. אין ספק שערוץ טוב, הייתי אומר, זה הערוץ הרחב לאינטליגנציה הלאומית. יש רק דבר אחד שעומד לנו מול העיניים, הזהות היהודית של עם ישראל בארץ ישראל. אין נרטיב חד וברור, בדומה לאקטואליה יהודית, למה אנחנו פה ואיך אנחנו חייבים להיות כדי לשרוד במזרח התיכון. אני מבסוט מהערוץ שלכם בצורה בלתי רגילה, ממש מכור. אנחנו כמעט לבד במערכה התקשורתית המונהגת על ידי מהנדסי תודעה של רעיונות השמאל הקיצוני והפרוגרסיבי. חשוב שיהיו כמה שיותר ערוצים וכלי תקשורת שמפיצים תפיסת עולם שונה מהמיינסטרים התקשורתי. סוף סוף אין מה שנקרא צנזורה של אנשי שמאל, אף אחד, אבל אף אחד לא יסתום לנו את הפה. יש לכם אומץ, תמשיכו. רק שלא יחבלו בכם, זה הבעיה. אתם מובילי דעת קהל, באומץ רב. אנחנו חלק מעם, קבוצת ימין שמבינה את המורשת שלנו, את האתוס שלנו, מאיפה באנו, על מה נשמור כדי שיהיה לנו עוד לאן ללכת. לחצו על הקישור כאן מתחת לנגן ותעזרו לנו להמשיך לעשות את מה שאנחנו עושים כל כך טוב. אז אבי, לפני שניגש לקריקטורה שכמו שכתוב למטה מסעירה את המגזר, אני רוצה לשמוע קודם כל ממך, האם מהזווית שלך אתה מרגיש שינוי, אתה מרגיש נימה אחרת שמלווה את שאלת גיוס החרדים בעקבות המלחמה, או שמבחינת המגזר החרדי ומבחינתך באופן אישי מדובר באותו שיח שלא השתנה? תראה, מי שלא משנה את השיח זה אלו אותם כלי תקשורת שאתה מזכיר והבאת אותי לדיון בעקבותיהם, כדוגמת מקור ראשון, שבקריקטורה כזו בעצם עושים אולי איזשהו רצף של דיבור, הידברות, או תהליך שכן מתקיים, ואז אתה מבין שמה שנקרא 6 באוקטובר עדיין כאן, ולא ממי שציפינו, לא מהארץ, אלא דווקא מאנשים שאמורים להיות אחים שלנו, שאמורים לנהל איתנו איזשהו דיאלוג, איזשהו ויכוח, כמו שאתה אמרת, בוא נדבר ברמה גבוהה בלי להתאמת, זה מה שציפינו מעיתון מקור ראשון, אבל זה לא קרה, ועיתון מקור ראשון מייצג פה, אני חושב, מעבר, הוא מייצג את הבנטיזם, שעדיין מסתבר לא הלך לאף מקום, וממש לדעתי ולדעת רבים נוספים, לא מייצג את חלק הארי של הציונות הדתית, ולכן אם שאלת איך רואים את זה, קודם כל אני מסתכל על הסיפור הזה, יכול להיות שיש תהליך, יכול להיות שיש הידברות, ובטוח שיש איזשהו שינוי במגזר החרדי ורבים שרוצים להשתלב ולעשות את התהליך. אבל יש כאלו שבולמים בכוח את התהליך. פעם זה היה לפיד, היום מסתבר ששלוחיו של בנט עדיין פועלים בשביל שהתהליך הזה ייפסק ולא יקרה. אז תשמע, אני אתן לך את התזה שלי ממש בקצרה, ואני רוצה לשמוע את התגובה החדשה, כי אלה תובנות שהולכות ומתגבשות מיום ליום וביתר שאת מאז תחילת המלחמה. לפני ה7 באוקטובר הייתי בדעה שכל מי שטוען לשוויון בנטל זורק חול בעיניו של הציבור וזורק בוץ בעיניים של הציבור החרדי, שידוע לכל מי שטורח לבדוק שהתשתית החברתית האמיתית במדינת ישראל נשענת על מתנדבים חרדים. מי שמדבר על פרזיטים חרדים, בזמן שכל בית תמחוי מופעל על ידי מתנדבים חרדים, בעולם שבו קיימים יד שרה, זיכרון מנחם, עזר מציון, הצלה, שמסייעים לכל החברה הישראלית על כל גווניה, כולל ערבים גם, פשוט לא מבין על מה הוא מדבר ונשען על שקרים כדי להעלות טיעון. זה היה הטיעון של יד ה7 באוקטובר. מה שקרה ב7 באוקטובר זה שהתברר שבניגוד לשקרים שהכיל אותנו אותו מגזר, יש צורך בצבא קרקעי, מתמרן, עתיר בכוח אדם לוחם, וחיינו תלויים בכך. ולכן יש מקום לבוא ולפתוח את השיחה. והתובנה שמתגלגלת בעקבות זה, זה שהסיבה האמיתית שמסתתרת מאחורי האמירה התורה שומרת עלינו, שזה אקסיומה שכל אדם מאמין בה, יש גם את האמירה שהשמאל החילוני
עדיין רואה בצבא כלי לא רק לשמירה על ביטחון ישראל, אלא גם כור היתוך שבין השאר נועד למחוק את החרדיות, ושאם נפתור את הבעיה הזאת וננקה את השמאל הפרוגרסיבי ואת הפמיניזם מצה"ל, הרבה יותר חרדים, כולל הרבה יותר מנהיגים בציבור החרדי, יהיו פתוחים לרעיון של גיוס. זאת התזה שלי בקצרה, תגובתך. בגדול אמרת את כל התורה על רגל אחת, ראיתי איזה אשת שמאל, פעילת שמאל שצייצה אתמול, אתם יודעים את החרדים בכלל לא מעניין הסיפור של התורה, כל מה שהם מפחדים, וככה גיליתי שאולי במידה והם יתגייסו, אז יהיו חלקים גדולים מהם שיצאו בשאלה. אז רוב הטוקבקיסטים ענו לה שם שרובם חרדים, זו כל התורה על רגל אחת, נכון, הם מפחדים שיצאו בשאלה, יש פה כור היתוך שלא השתנה מלפני 50 שנה ועד היום, גם כשאתה מדבר על אותם חטיבות חרדיות שהוקמו, אתה רואה את החוזים היוצאים בשאלה, וזה בדיוק הפחד מהיציאה הזו, מהגטו החרדי, ולכן אני חושב שגם יש לזה פתרון. כלומר, מה שאתה אומר שהם השתנו דברים אחרי 7 באוקטובר, אתה רואה שגם במערכת הביטחון מבינים את הצורך הזה, מינו אחד שלא חשוד בכלל על שנאת חרדים, קוראים לו אליעזר שקדי, האלוף אליעזר שקדי, הוא מונה לפרויקטור, הוא הכין איזושהי תוכנית סדורה, אתה כן מבין שיכול להיות פה איזשהו תהליך לשילוב חרדים עם פלוגות חרדיות אותנטיות, להגיד לך שזה יקרה מחר בבוקר לא, להגיד לך שמחר הרבנים וההנהגה החרדית תסכים לזה גם לא, אבל אם זה יקרה מצד מערכת הביטחון, מצד הדרג הצבאי, איזשהם פלוגות צבאיות שיתאימו באמת לצורך ולאורח החיים החרדי, אני חושב שאתה כן תראה את אותו רצון ואת אותה הענות שראינו אחרי 7 באוקטובר, הולכת ומתעצמת עם הזמן. אז אני בכל זאת רוצה אבל להעביר ביקורת על הדרך שבה המגזר החרדי כקולקטיב מנהל את הצד שלו בדיון הזה. כי אין ספק שהתורה שומרת עלינו ושלימוד התורה שומר עלינו. האקסיומה שעליה אני רוצה לקרוא תיגר זה שיש מתח או סתירה בין שירות צבאי משמעותי שכולל לחימה לבין עולם התורה ולבין השמירה על אורח החיים החרדי. אני מחדד את הנקודה. כאשר הצבא מתעקש על פמיניזם שבכל יחידה ובכל תפקיד חובה שיהיו נשים ושירת נשים בטקסים וגילוח זקנים, ברור שיש סתירה, אבל הסתירה הזו היא לא בין הצבא, היא בין הפרוגרסיביות בצבא. ואם אנחנו פותרים את הבעיה הזו, אז אין מחסום. אבל כאשר הציבור החרדי מתבצר מאחורי המסר שאף חילוני לא מסוגל להאמין בו, כשאנחנו יושבים בבית המדרש עם המזגן והסטנדר, אנחנו שקולים לחייל שיושב במערב, שזה אצבע בעין של הלוחם החילוני, אז קשה לנהל מהמקום הזה את הדיון. אבל אם הציבור החרדי יפנה אצבע מאשימה כלפי האשם האמיתי, הפרוגרסיביות בצבא, אז יחד עם הציונות הדתית אפשר יהיה לפתור את הבעיה הזו, לשמור על ביטחון ישראל ולהחליש את הפרוגרסיביות בחברה הישראלית כולה. טוב, אני חושב שיש פה כמה חלקים. א', כל יש את העניין האמוני, עניין של אמונה, עם זה אי אפשר להתווכח. אני חושב שאדם חרדי באמת מאמין בתמים, שאם הוא יושב, ולא, כן, אני מדגיש, אם הוא יושב ולומד והוגה בתורה, ואלו 4 אמותיו, אז זה באמת מגן וזה שקול, לפחות באמונה שלו, לגיוס בצה"ל, ואני לא מחליף פה אף אמא שכמובן יושבת ומדמיינת או לא יושנת לילות, כי יודעת שהבן שלה מתחפר אי שם בעזה, אני בכלל לא מתחיל לעשות את ההשוואות האלה, אני מדבר על העניין האמוני, אם הזכרת אותו, אז ברור שעם זה אתה לא יכול להתווכח, זה עניין רגשי, אתה יודע, הבן אדם מאמין וכך הוא מאמין, וכך אבותיו ודורי דורות האמינו. מה שכן, הזכרת פה מילה אחת נוספת שהיא מאוד משמעותית בתקופה הזו, אצבע בעין. וכאן אני רוצה להעביר גם ביקורת פנימה. אתה יכול להאמין, אתה יכול לשבת, ורצוי שתשב להשקפת עולמים, מ7 בבוקר עד 12 בלילה בבית המדרש. אבל ללכת ולהוציא אצבע בעין, כדוגמת האירוע שראינו אתמול של עיריית בני ברק, 100 שנה לעיריית בני ברק, אירוע חגיגי, אתה יודע, כל האירוע קיבל איזשהו סמן חגיגי, ביום בו נפלו 12 לוחמים שלנו, אני חושב שעם כל הקשיים הטכניים, מן הראוי היה לדחות אירוע שכזה, וראיתי באמת חברי כנסת בכירים כמו ראש המפלגות, גפני ודרעי שוויתרו, למרות שהוזמנו לא הגיעו לאירוע הזה, חלק מההנהגה כן בחרה להגיע, עמדתי האישית שהאירוע הזה היה אפשר, האירוע הזה מיותר, וזה בדיוק אצבע בעין. אתה יכול להאמין במשהו שלך, אבל כשאתה רואה את האחים שלך נלחמים, נהרגים, נופלים, חוץ מהעניין של כמובן הלויאליות, האמירת תהילים וההשתתפות בעצרות תפילה וכל מה שקשור בשביל לתחזק את מה שאתה מאמין בו, בשביל שהם יוכלו להילחם שם, אני חושב שגם צריך כל אחד מה שנקרא בתורתו יחיה ולא להוציא אצבע בעין, ודאי לא למגזרים כאלה ואחרים שרואים את מה שקורה בקרב מגזר גדול, שרובו לפחות לא לוקח חלק כמו שאתה היית מצפה שהוא. אז בואו נדבר על צורת לקיחת החלק, ובואו נדבר אחרי 40 שנה של ישיבות הסדר, על השאלה האם ציבור חרדי שוחר תורה,
יכול למצוא את עצמו בתוך המודל הזה. תראה, ישיבות הסדר יש מגוון מהן. יש ישיבות הסדר שמייצרות דתל"שים, אין על כך ויכוח, אבל גם יש ישיבות הסדר, יותר מהמכינות, שבוגריהן בעודם בצבא ולאורך חייהם הם אנשי תורה של ממש. חובשי כיפות סרוגות לרוב אמנם, אבל עדיין אנשי תורה והלכה, רבני קהילות שהתחילו את שירותם הצבאי בתוך ישיבות ההסדר, ואחר כך משרתים במילואים מבלי להתפשר במילימטר על מעמדם התורני שלא היה מבייש אף בית חרדי למרות הכיפה הסרוגה שעל ראשם. האם אפשר לחקות את המודל הזה ולהטמיע אותו בתוך מוסדות חרדיים שישלבו צבאיות עם לימוד תורה? קודם כל אפשר רק לקנא באותם אלפים, צריך לומר, שמצליחים לשלב מה שנקרא לחימה, צבא וחיי תורה, אבל אתה יודע, אותו עיתון שבגינו התכנסנו, מקור ראשון, הראה בעבר סקר על כמות מטורפת של יוצאים בשאלה מקרב המגזר הדתי, לדעתי זה פי כמה וכמה מהמגזר החרדי, והסיבה היא פשוטה כמובן, קודם כל הסיפור הצבאי, כלומר אין לאף אחד ערובה שכשהוא נכנס לצבא הוא יוצא כמו שהוא נכנס, יותר נכון, אתה נכנס ברמה של 50-50 אולי, תוריד את הכיפה. אבל לא בהסדר, המספר הזה לא רלוונטי להסדר, ויותר מזה, גם אם אתה מסתכל על הנתונים של ההסדר, אתה רואה שיש ישיבות, אני אפילו אנקוב בשמות, כמו ישיבת אורות שאול לדוגמה, שהיא ישיבת הסדר, אבל הסיכוי להיות דתל"ש כשאתה מתגייס לצבא אחרי שלמדת באורות שאול הוא גבוה, והסיכוי להיות דתל"ש אחרי שלמדת בעתניאל או בקרני שומרון הוא אפסי, ממש אפסי. אז זאת אומרת שהמודל הזה, עבור מי שמתאים מראש למודל הזה, כן משמר את הדת ואת התורה ואת החיבור לערכים היהודיים. אתה צודק, ועדיין כמכלול, אני יכול למקד שזה הפחד החרדי, ועדיין אני חושב שאם יהיה פה פרויקט, מתווה יותר נכון, מדויק להפליא, וננסה לסנן כרגע את כל המסיתים למיניהם והקריקטורות והלפידים והבנטיזם, שזה בעצם מפריע לאותו תהליך שכן מתקיים, הוא איטי מאוד, ראית שבשנים שהיה פחות הסתה, פחות לפיד דיבר לנו ככה, והדגיש את דף המסרים שלו, כן פתאום ראית עלייה בגיוס חרדים, אני חושב שהתהליך הזה יכול להתקיים, אגב הפרויקט הזה של אליעזר שקדי הוא מוכן וקיים, כלומר יש שם איזשהו מתווה שלא היה עד פה בשביל להביא יותר חרדים לשורות צה"ל, לשירות לאומי, דברים שיכולים לקרוא, לדעתי דווקא עכשיו, תוך כדי מלחמה, למרות שזה נשמע שכאילו דווקא עכשיו צריכים להתגייס, זה לא יקרה, כי דווקא עכשיו צצים, אתה רואה, תראה את העליהום מסביב, כל קריקטורה כזו מביאה, אתה יודע, מפתיעה שוב, עם ויכוחים משני הצדדים, וגם לוחמי מילואים שמגויסים בדיוק לשם כך, בשביל להסית נגד המגזר החרדי, ולכן ככה זה לא ילך, זה לא יעבוד. תראה, צריך לומר בכנות, אני ברגשות מעורבים כלפי הקריקטורה, אבל אני לא יכול להתעלם מכך שההתרסה שבה, המימד המעליב שבה, משקף כאב אמיתי של הרבה מאוד אנשים, ובגלל זה היא עושה כל כך הרבה רעש. אם זה היה אזוטרי, זה היה אזוטרי. ודווקא בגלל שזה מגיע ממקור ראשון ולא מהארץ, זה מצריך דיון. אני רוצה לטעון טענה ולשמוע את התגובה לסיום. אבי רבינה, אני אומר הארץ של הציונות הדתית, אתה יודע. כן, תראה, אתה יודע מה, נגיד משהו על מקור ראשון, יש ציבור, נקרא לו המגזר הגבעת שמואלי, הוא תת מגזר של הציונות הדתית, המנהיג הבלתי מעורער שלו זה נפתלי בנט, לא צריך לדבר על ימי נפתלי בנט כעבר, כי נפתלי בנט הוא מנהיג אמת של סגמנט לא מבוטל מהחברה הישראלית. הביטאון של הציבור הזה זה מקור ראשון, זאת מציאות, זאת אובייקטיבית, כמו שיש יתד נאמן של פלג מסוים. זה סיפור של 2.5 מנדטים מול כנראה 10 מנדטים שמייצגים החרד"לים, או כמה הציונות הדתית, סמוטריץ', בן גביר ושוב. אני מסכים לחלוטין, ועדיין 2.5 מנדטים זה מאות אלפי אנשים, זה מספר לא מבוטל, ואני נותן להם את הכבוד המגיע להם, ולא גרם אחד יותר מהכבוד המגיע להם. זה שזה ציבור שכמו הרבה ציבורים שמאליים אחרים, הוא אליטיסטי יותר, ומחזיק יותר כוח ממה שהדמוקרטיה נותנת לו, זה גם נכון, וזו ביקורת נגדו, אבל הוא עדיין ציבור אותנטי. עכשיו, הטענה הבסיסית שלי היא שאת הסוגיה, את שאלת גיוס החרדים, זו שאלה שטעונה ברור בין הציונות הדתית, לגווניה, תוך החלה של הטענות הפרובוקטיביות מהשוליים השמאליים של הציונות הדתית, ותוך הדרה מוחלטת מהשיח של מי שרק לפני שנה הכריז על סרבנות פוליטית, ושנתוני הגיוס ונתוני הפציעות והקורבנות במלחמה הנוכחית לא מדגדגים אותו בכלל. מי שיושב ליד השולחן זה רק מי שמשלם את המחיר האולטימטיבי, שזה הציונות הדתית, ומי שנערב כרגע לא תורמים את חלקם לביטחון, שזה החרדים, והמכנה המשותף של שתי הקבוצות הללו זה אהבת תורה אמיתית והכרה בכך שיש ערך ביטחוני לשמירת התורה. האם את השיח הזה אתה מוכן לקבל וגם לקדם אותו בתור עיתונאי חרדי בתוך הקהלים שלך? חד משמעי, אני מוכן לקבל, אבל לא סתם אני מתייחס לאותו פלג של 2.5 מנדטים, כי אותו פלג רומסים אותו כמתנחלים, כמגזר יוצא דופן, כשודד הקופה הציבורית, וגם עכשיו תוך כדי, אתה יודע, היו שלטים באיילון נגדם, על המשיחיות שלהם,
אבל הם לא מבינים, הם גם מקבלים וניזונים במאות אלפי שקלים, אני לא רוצה, אתה יודע, אני צריך לדייק בדבריי, אבל מארגוני מחאה כאלה ואחרים, שמפרסמים במקור ראשון נגד חוק הגיוס, כלומר, בסך הכל הם שותפים לפשע, כלומר, ביד אחת הם כותבים טורים נגד הסרבנות, או קריקטורה נגד ציבור חרדי שלא משרת, וביד השנייה הם נותנים וניזונים מאותם ארגונים שהכריזו כאן על סרבנות לפני כשנה, ואני חושב שאם מדברים על דיאלוג, יש פה ציבור מספיק גדול שאנחנו מנהלים איתו דיאלוג שמוביל אותו בצלאל סמוטריץ', יש לו הנהגה רבנית חשובה, שאגב אותה הנהגה רבנית שהיא המובילה של הציונות הדתית, כמו הרב שמואל אליהו, הרב יעקב אריאל ונוספים, הותקפו במאמר מערכת של עיתון מקור ראשון לפני שבועיים, אני חושב בגסות או בחוצפה שלא ראיתי אף פעם, אפילו לא בעיתון, אתה יודע, בעיתונים חרדים, שגם על זה אפשר להביא ביקורת, שמרשים לעצמם לתקוף רבנים מהציונות הדתית. אומנם הייתה איזושהי התנצלות באותו טור שבוע אחרי, אבל זה אומר דבר אחד, זה פלג קטן בתוך הציונות הדתית שגם לא יודע לנהל את הוויכוח. רוב המנדטים, רוב הפלגים בתוך הציונות הדתית, שזה באמת אני חושב שזה רובו ככולו, לא מסכים עם הציבור החרדי בהתנהלות, אבל יודע לנהל איתו את הוויכוח, והם יכולים לשבת זה לצד זה בכפיפה אחת, ולהמשיך לנהל את הוויכוח, ואולי אפילו יצאו כמה דברים מאותו ויכוח, מאותה הידברות, אנחנו מדברים על גיוס חרדים, אולי בסוף נראה גם איזשהו תהליך אמיתי שקורה כאן. כן, וצריך לומר, אם אני צריך לייצר את ההבחנה לעניין גיוס החרדים, בין הציבור הציוני הדתי הגדול לבין המיעוט של מנויי וקוראי מקור ראשון, זה שהבעיה של רוב הציבור הציוני דתי זה עם אי הגיוס ועם העובדה שכרגע צריך חיילים ואין אותם. הבעיה של המיעוט עם החרדים והחרדיות. ואותה הם רוצים לתקוף באמצעות הגיוס, ולא דורשים גיוס לשמו, ששמו זה שמירה על ביטחון ישראל. אבי רבין, זה שיח חשוב, זו פעם שנייה ביממה האחרונה שאני מנהל שיח מהסוג הזה, ואני מאמין שאנחנו מתחילים כאן ערוץ חדש שיוביל לשינוי בתוך שנים ספורות בדרך שבה הצבאיות נתפסת בחברה הישראלית כולה, ובתוכה החברה החרדית. תודה רבה שהיית איתנו. תודה. זהו, אנחנו מסיימים את הרעיון הזה, ונגיד תודה לאבי רבין, ונגיד תודה גם לכם, צופות וצופים. לא רק שצפיתם, אלא גם ששיתפתם, ולא רק ששיתפתם, אלא גם שעזרתם לנו. עזרתם לנו להפיץ את התכנים הללו. אנחנו ערוץ עצמאי, צעיר, אנחנו רוצים להשפיע כמה שיותר, אנחנו רוצים להמשיך ליצור, והדרך שלנו להמשיך ליצור היא באמצעות התמיכה שלכם. מתחת לנגן יש קישור, לוחצים עליו, אפשר לתרום כל מיני סכומים. אם תתרמו בדרך מאוד מסוימת, גם תקבלו גישה ליחידה שלנו, שזה מועדון הצופים של ערוץ טוב, ובמועדון הזה אתם יכולים לקבל גישה לתכנים ייחודיים, לפעילויות ייחודיות. יש גם את הסמינר היוצא הדופן של הסודות של איראן, שמאפשר לנו להתבונן על האיום האסטרטגי הזה יותר לעומק. תחפשו, תמצאו, זה הכל שם. עד הפעם הבאה, תודה ולהתראות. תחשבו טוב מה יקרה אם מחר בבוקר ערוץ טוב יפסיק להתקיים. ערוץ שאומר אמת, אומר אמת על ביטחון המדינה, לא חושש להגיד אותה, זה הערוץ הזה. אין ספק שערוץ טוב, הייתי אומר, זה הערוץ הרחב לאינטליגנציה הלאומית. יש רק דבר אחד שעומד לנו מול העיניים, הזהות היהודית של עם ישראל בארץ ישראל. אין נרטיב חד וברור, בדומה לאקטואליה יהודית, למה אנחנו פה ואיך אנחנו חייבים להיות כדי לשרוד במזרח התיכון. אני מבסוט מהערוץ שלכם בצורה בלתי רגילה, ממש מכור. אנחנו כמעט לבד במערכה התקשורתית המונהגת על ידי מהנדסי תודעה של רעיונות השמאל הקיצוני והפרוגרסיבי. חשוב שיהיו כמה שיותר ערוצים וכלי תקשורת שמפיצים תפיסת עולם שונה מהמיינסטרים התקשורתי. סוף סוף אין מה שנקרא צנזורה של אנשי שמאל, אף אחד, אבל אף אחד לא יסתום לנו את הפה. יש לכם אומץ, תמשיכו. רק שלא יחבלו בכם, זה הבעיה. אתם מובילי דעת קהל, באומץ רב. אנחנו חלק מעם, קבוצת ימין שמבינה את המורשת שלנו, את האתוס שלנו, מאיפה באנו, על מה נשמור כדי שיהיה לנו עוד לאן ללכת. לחצו על הקישור כאן מתחת לנגן ותעזרו לנו להמשיך לעשות את מה שאנחנו עושים כל כך טוב.